אותי. בנים, אני... איך אתה יכול להגיד דבר כזה? שאתה לא פה, כולנו עכשיו רואים אותך. איך אתה מעיז? שקרן. מה עשיתי? אני בכלל לא הייתי בחדר, אני לא קראתי את הדף הזה. אני קוראת חלקיה. אני מאוד אוהבת אותך. היי יעל. היי. אפשר להסתכל איתכם? כן. חלקיה. וואי, איזה יופי. מה אתם עושות עם השטויות שלכם? מסתכלים על ספר. אנחנו לא נראה שום מקום. אנחנו לא זה מהספרייה. אז למה אמרת לי שהבאת את זה מהבית שלך? לא אמרתי כלום. גם אני לא קראתי כלום. איך אתה מעיז? מה עשיתי? אני בכלל לא הייתי בחדר, אני לא קראתי את הדף הזה. היא כל הזמן מציירת אפיות וכובעים של אפיות וכל הזמן דברים מהראש. ואני ואברהם וייר ועופר ראינו את יעל, היא יושבת על כיסא ומדברת עם אוויר. היא דיברה לבד. אם זה לא היה מצחיק זה היה עצוב. זה שטויות. אני חשבתי שבאמת היא מדברת עם מישהו, אבל היא דיברה לבד.